שלום כולם, בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לרביעי בנובמבר 2011, יום רביעי. ירח באריה בזווית משולשת לאריס. כיף גדול האמת, כי זאת זווית שנותנת לנו אומץ להתמודד עם אמיתות לא נוחות בלי להסיט את המבט הצידה, ופשוט להתמודד איתם בצורה שתעשה לכולנו את החיים יותר טובים. לפחות ככה אני מקווה שלא נסיט מבט הצידה, כי אם אנחנו כן נסיט מבט הצידה, אנחנו כל הזמן נקבל תזכורות מהסביבה על מה אנחנו בעצם צריכים לעשות עכשיו. אז לא ייתנו לנו לא להסתכל על הדברים שאנחנו צריכים להסתכל עליהם, זה אני מבטיח לכם. בכלל, אם השמש בעקרב ב-60 לפלוטו, אנחנו יכולים לנצל את הכוח הפנימי שלנו, את העוצמה הפנימית שלנו בצורה הרבה יותר טובה כדי לקדם תהליכים בחיים שלנו. יש הרגשה שאנחנו הרבה יותר אמיצים, וכשאנחנו לוקחים עכשיו את החיים שלנו ומסתכלים עליהם ומגלים בעצם שאנחנו מעוניינים במטרות שהן גדולות מהאגו האישי שלנו, אולי הן דורשות מאיתנו יותר כוח, יותר מאמץ, אבל אנחנו גם מגלים באותה נשימה שהמאמץ הזה שווה. ופתאום הכל יכול להתחבר באיזה סינכרוניסיטי כזה מופלא ומאוד מאוד מחייך. אז המאמץ שלכם לקחת את המטרות שלכם ולהגדיל אותם מעבר לצרכי האגו האישיים שלכם, הם מאוד מאוד טובים כרגע, ואל תוותרו עליהם. ומלבד זאת, אני חושב שמשמעת עצמית היא מילת מפתח לימים האלה. כי באמת, אם אנחנו רוצים לעבור משלב אחד לשלב שני בחיים שלנו, אסור לנו לתת כרגע, לזניח, להסיט את תשומת הלב שלנו. אנחנו צריכים למקד את האנרגיה שלנו, את הריכוז שלנו, לקרן אחת ארוכה, מפה ועד למטרה שאליה אנחנו שואפים. המון בהצלחה עם זה, אנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר.